המאגר הביומטרי, כמו שממשלת ישראל רוצה לעשות אותו, לא קיים בשום מקום בעולם, והוא יהיה אסון, מכיוון שברור לנו שהוא ייפרץ כמו מאגרים אחרים. האלטרנטיבה למאגר מרכזי זה לשים בכל תעודת זהות צ'יפ חכם, בדיוק כמו שיש בטלפון הסלולרי, והצ'יפ הזה יכיל את הפרטים על האדם. בעזרת תעודת הזהות פלוס הצ'יפ החכם פלוס הפרטים של האדם אפשר לזהות ב-100% שהמחזיק בתעודה הוא בעל התעודה, וזה בלי מאגר מרכזי. חברת HP, שרוב עסקיה נמצאים בארצות הברית של אמריקה, האצבע שלנו היא פרטית. חשוב שהממשלה תדע שאנשים מתנגדים לרעיון המיותר והמפגר הזה. אנחנו לא מספרים, אנחנו בני אדם. לקטלג אותנו ככה לפי נתונים ביומטריים זה מסוכן, זה משפיל. שעוד דבר שזה דורך על זכויות הפרט שלנו כאינדיבידואלים וכחברה. זו התחלה, ואיפה זה נגמר בכלל? תעודות זהות חכמות, אין שום בעיה. מאגר ביומטרי מרוכז בידי הממשלה, אסון.